ברוכים הבאים לבלוג מסיום 26. תגידו לי שאני לא היחידה שאוהבת לשים בטלוויזיה את האח הזה. הלוואי והיה לי אח, אבל אין, אז במקום זה אני אסתפק בווידאו. זה גם עושה סאונד של אח. תשמעו. כאילו העצים נשרפים כזה. עוד מישהו שאוהב סתם ככה לשים את זה בשביל האווירה? הלוואי וזה באמת גם היה מחמם. וואי, אני שונאת בחורף שהידיים מתקררות כל כך מהר. תגידו לי שאני לא היחידה שעושה את זה. אני פשוט מחממת מים חמים. כדי שלא יהיה לי יותר מדי רותח, אני טיפה מוסיפה גם מים קרים. אני פשוט מכניסה את הידיים שלי, וואו. והן מתחממות, אימאלה. עד כאן לטריקים ממיכל. אז ממש עוד שנייה, 2021 נגמרת, ו-2022 מתחילה לה, ומי שבאמת צופה הרבה זמן בסרטונים שלי, אז כל שנה אני רושמת רשימה עם כל המטרות שלי לשנה החדשה. נראה לי שכבר הגיע הזמן. זה בין הדברים שאני הכי מחכה להם. אני כל כך אוהבת לכתוב מטרות, ולהציב לעצמי יעדים. מי שראה את הוולוגמס שעלה ממש לאחרונה, שנקרא למה החיוך ירד לי מהפנים, זה היה בוולוגמס יום 21. אז דבר ראשון, תודה רבה על כל התגובות המדהימות שלכם, אני לא ציפיתי לכמות אהבה כזאת מטורפת. ודבר שני, שמה בעצם בדקתי אם הצלחתי לעשות את המטרות שרציתי ל-2021 או לא הצלחתי. עכשיו בוא נעשה את 2022, נקווה שאת הרוב נצליח, ואולי אפילו הכל, מי יודע. אני מאמינה בעצמי, ובנו. בעזרת השם נצליח להגשים את כל מה שנרצה. אנחנו יכולים לעשות את זה, ובענק. אני אוהבת לרשום מטרות כי זה גם נותן לי מוטיבציה והשראה. אני פחות אוהבת לזכור דברים בעל פה. אני אוהבת שזה רשום לי מסודר, ואז גם זה נכנס לי עמוק למוח. אתם מבינים למה אני מתכוונת? כאילו, עוד מישהו שהוא כמוני שהוא חייב לרשום הכל. עכשיו אפשר להתחיל. אני צריכה לחשוב טוב מה בא לי. אגב, אם אתם נהנים מהוולוגמס, אתם מוזמנים להירשם לערוץ הזה ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו שוקולד חלב. ברוך השם, סוף סוף סיימתי. תקשיבו, זה לקח לי כל כך הרבה זמן. התלבטתי שעות, מה בא לי להגשים ומה לא. אוי, אוי. אוי, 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 אוי. מזל שלא שברתי את העדשה, אימאלה. אני כבר אזהיר אתכם שזה הולך להיות קדיחות במוח. המטרות שלי לשנת 2022. אז הפעם רשמתי מטרות שהן פחות רוחני, יותר מעשי. שאני יודעת בוודאות שאני אגשים, ואני רוצה מלא זמן להגשים, אז אני אגשים .com. חלק מהמטרות כאן כן כתבתי גם במטרות של 2021, כי לא הצלחתי להגשים אותן בכלל, אז נקווה שאני לא רושמת את זה עוד פעם סתם. המטרה הראשונה זה לחזור לעשות כושר קבוע כל שבוע. יצא לי חרוז, לא תכננתי את זה בכלל. אני לא עושה כושר בכלל, אפילו לא הליכה. זה חשוב מאוד להזיז את הגוף, לעשות קצת כושר, לא חייב עכשיו ברבק, ואני רוב הזמן פשוט יושבת על התחת. רוב העבודה שלי גם זה פשוט לשבת על המחשב ולערוך, אבל עדיין זה לא תירוץ מיכל. לפחות שיהיה פעם בשבוע, סבבה? המטרה השנייה זה לשלב יותר תזונה בריאה. אני אשתדל להפחית בממתקים וחטיפים. אני מכירה את עצמי, הכוח רצון שלי בקטע הזה הוא מאוד דל. אני רואה חטיף, אני אוכלת, אני רואה ממתק, אני חוטפת. קשה לי לשלוט על עצמי כשזה מגיע לאוכל. זה הכל עניין של איזון בחיים תכלס. המטרה השלישית שלי זה לאכול יותר מאכלים טבעוניים ולנסות להפחית יותר במוצרים מן החי. האמת שאני הרבה שנים עוקבת אחרי כל מיני עמודים של טבעונות, וגם אחרי יוצרי תוכן טבעוניים. אני כן מאוד מודעת, אני כן מאוד רוצה להפחית יותר ויותר עם הזמן במוצרים מן החי. רוצה כמה שיותר למצוא תחליפים. למשל שמצאתי תחליף לחלב שאני מאוד אוהבת. זה לא שאתם לא תראו אותי עכשיו אוכלת מוצרים מן החי, זה פשוט שאני אנסה להפחית, ואני גם לא יוצאת בהצהרה שאני טבעונית או צמחונית. בשנת 2021 לגמרי גיליתי את עולם הטבעונות. אהבתי המון מהמאכלים שאכלתי, אז למה לא לנסות עוד? המטרה הבאה זה לחזור לנהוג. מלא זמן לא נהגתי. פשוט אני פוחדת מאיך שאנשים נוהגים על הכביש.
הכביש, אני פוחדת חלילה, לא יודעת, לעשות תאונה על הכביש. אמא, לא יודעת, לא רוצה לפתוח פה. מי שנהג איתי באוטו יודע שאני אחלה נהגת. אני צריכה לעבוד על עצמי. המטרה הבאה זה להעלות לפחות פעם בשבוע סרטון בערוץ הראשי. פעם הייתי מפעילה ברמות, כמו שאני מפעילה בערוץ ולוגים, ככה הייתי מפעילה פעם. ו... אמא! וואו, נבלתי. שנייה. מה? מה אתה צוחק? משהו שאני יכול לעשות בלי להביא לו אותך? אני בדיוק דיברתי על המצלמה. המטרה הבאה, ברור לי שאני אצליח, לעלות לפחות פעמיים בשבוע ולוגים בערוץ ולוגים. המטרה הבאה זה לעלות לפחות 3 סרטונים לטיק טוק בשבוע. בא לי גם לעלות לשם יותר תוכן עמוק, שנותן השראה. מי שרוצה לעקוב אחריי בטיק טוק, מוזמן, זה הזמן. המטרה הבאה זה לעלות לפחות פוסט אחד לאינסטגרם בשבוע, זה יכול להיות ריל, תמונה, זה יכול להיות סרטון IGTV. המטרה הבאה שלי היא לחזור להעלות קבוע פודקאסט. מתה לחזור לפודקאסט, יש לי כבר כל כך הרבה רעיונות לפרקים. המטרה הבאה זה לעשות מהפך לארון הבגדים שלי, גם של החורף וגם של הקיץ, בעצם למצוא את הסטייל שלי וגם שיהיו לי כמה שפחות בגדים. עדיין יש לי המון בגדים שאני לא לובשת בכלל, אין לי כל כך סטייל ואני רוצה למצוא אותו. לאחרונה אני כן יותר הבנתי מה אני אוהבת ומה לא. אני מורידה את הכובע בפני אנשים שחיים אורח חיים מינימליסטי. זה משהו שפחות יתאים לי, אבל אני כן ארצה שיהיו לי פחות בגדים ממה שיש לי עכשיו, שכל בגד אני אגיד וואו, אני לובשת אותו מלא. וגם בגדים שאני באמת אוכל לשלב אותם עם מלא לוקים, וזה לא יהיה כאילו, זה אני יכולה ללבוש רק עם חולצה שחורה. המטרה הבאה זה לבנות תוכנית שנתית בערוץ הראשי שלי וללכת לפיה. שנה שעברה בניתי תוכנית, ממש לא הלכתי לפיה. אני באמת אוהבת את הערוץ הראשי שלי, אני חייבת לו מלא תודה, והוא מה שהפך אותי למה שאני עושה היום, או יותר נכון אני הפכתי אותו, אבל עדיין זה כאילו זה מה שהביא אותי לכאן, אני התחלתי ממנו. ותמיד שואלים אותי כאילו מה זהו, סגרת את הערוץ? ממש לא, אני רוצה להמשיך, פשוט אני חושבת מה לעשות איתו, לאיזה כיוון ללכת, איזה תכנים חדשים אני יכולה לחדש. אבל אני כן יודעת שאני רוצה לתת יותר ערך בערוץ הזה, כמו שאני נותנת ערך בערוץ ולוגים. המטרה הבאה שלי זה לפחות פעם בחודש להתעסק בפרויקט. פרויקט זה יכול להיות כל דבר, יכול להיות שאני אוציא סדרה חדשה לאחד הערוצים שלי, קמפיין, איזשהו פרויקט בבית. המטרה הבאה שלי, לא כזה יודעת אם היא תלויה בי, כאילו מן הסתם זה תלוי לאיך אני אתאמץ ואעשה את האודישנים לשחק או להופיע באיזושהי הצגה או בסדרה. כמו שאתם יודעים, אני ממש אוהבת משחק, אני נושמת במה, ותמיד החלום שלי היה לשחק בטלוויזיה. אני רוצה לקבל איזה תפקיד, גם לא חייב עכשיו משהו גדול, זה יכול להיות גם תפקיד הכי קטן בעולם. אני מאמינה שאם אני ארשום את זה על הדף, כזה מניפיסטיישן, אז זה יקרה, אפילו שזה לא תלוי בי, כי הרבה פעמים זה פשוט שלא מביאים לי אודישנים, או שאני לא מתאימה בנראות, בטייפקאסט. ואם אני לא אצליח את המטרה הזאת, אז וואלה, אני אקים הצגה משל עצמי. האמת שהציעו לי לעשות הצגה משל עצמי, אבל אני החלטתי שלא, לא משנה, לא נושא שיחה כרגע. המטרה הבאה שלי זה להתחיל כל בוקר בסביבות 6 בבוקר, ולא לגעת בפלאפון עד שאני מסיימת להתארגן. וואו, זה הולך להיות קשה. אני מכורה לפלאפון, אני קמה בבוקר, הדבר הראשון שאני נוגעת בו זה פלאפון. יש פעמים גם שאני תקועה יותר מדי זמן בפלאפון, ואז אני פשוט מגלה שאני איזה שעתיים, שלוש, הייתי בפלאפון, במיטה, למרות שקמתי מוקדם. בא לי קודם לסיים להתארגן, ואז לגעת בפלאפון. המטרה הבאה שלי, וואו, זה תלוי בקורונה. עכשיו יש נגיף חדש, האומיקרון הזה. אני מאוד מקווה לטוס לחול. יש לי כמה יעדים שאני רוצה לטוס אליהם. יכול להיות שאני אטוס פעם אחת, יכול להיות כמה פעמים. זה אני לא יכולה לדעת. המטרה הבאה זה ללמוד לדבר רוסית בסיסית. מה אתה אומר? הוא אמר בהצלחה. האמת שאני מלא זמן אומרת, יאללה, אני צריכה להתחיל ללמוד רוסית. אז הגיע הזמן. חבר שלי, כמו שאתם יודעים, מדבר רוסית שוטפת. אני אמנם לא רוסיה, אבל הילדים שלי ידעו רוסית, גם ידברו עברית, אבל אני רוצה להבין מה הם ידברו עם אבא. אני רוצה גם להבין את חברים של ניקיטה שמדברים ביניהם רוסית. וואלה, לא בא לי להרגיש לא שייכת. אני כרגע יודעת כמה מילים, גם כמה כללות, אבל זה הכל תלוי בניקיטה, שילמד אותי.
המטרה הבאה שלי זה לחסוך כמה שיותר כסף. האמת, יאמר לזכותי, אני חסכנית. כן מרגישה שמאז שעברתי לגור עם ניקיטה, אז אני יותר מוציאה כסף, מן הסתם, שכר דירה, אוכל. אני רוצה כזה לצמצם, עוד יותר לחסוך, כי תמיד יש לאן לשאוף. המטרה הבאה, לקרוא ספר אחד לפחות בשנה. כן, אני יודעת, אתם אומרים, מה מיכל, כולה ספר אחד? תקשיבו, בשבילי ספר אחד זה מלא, כי אני לא קוראת ספרים. פעם הייתי ילדה כזה, לא הייתי אומרת תולעת ספרים, אבל הייתי קוראת, והיום פשוט כלום. אני מאמינה שמתחילים בקטן ולאט לאט מתקדמים. אני לא רוצה ישר להעמיס על עצמי, כי אז חבל, אני אסיים את השנה ואני אגיד, אוי, לא הגשמתי את זה. אני מקווה שאני את זה כן אצליח, כי אם לא זה יהיה פדיחה. ולא בא לי סתם ספר, בא לי כאילו ספר שהוא באמת עם הרבה עמודים. אני אשמח שתכתבו לי המלצות לספרים שכדאי לי לקרוא. אני מחפשת משהו שהוא ילמד אותי, שייתן לי השראה, משהו כזה גרל בוס, שאני ארצה לקום ולעשות. המטרה הבאה זה לבנות תקציב חודשי עם ניקיטה. האמת שזה משהו שעשינו גם השנה, אבל לא באופן קבוע. צריך לעשות קצת יותר מסודר. המטרה הבאה, האמת, שאם אתם זוכרים את ולוג מסיום אחד, כאילו ליטרלי זה עלה בתחילת דצמבר הזה, זה שהלכנו להתנדב בלחיות בכבוד עם ניצולי שואה, באמת הזכיר לי כמה שאני אוהבת להתנדב. בתור ילדה עד גיל 18, הייתי מתנדבת קבוע. זה כיף כזה לראות את הבן אדם השני שמח שעזרת לו. אז המטרה זה להתנדב לפחות פעם בחודש באיזושהי עמותה. המטרה הבאה, להפוך מבן אדם מבולגן לבן אדם מסודר. זה הולך לקרות. את אוהב אותי? אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. אני מאמינה שאני אצליח להגשים את המטרה הזאת. פשוט יש דברים שלא שמת לב לפני שעברת לגור לבד, וזה בסדר. בוא נגיד, בגלל שאני גם משווה את עצמי לסדר שלך, כי אתה כל כך מסודר ואני כל כך מבולגנת. זה משהו שפשוט בהתחלה קשה איתו. את עוברת לגור לבד ואז הכל נופל במכה. הכל נופל עלייך ואז אין מצב שאת תלמדי ותזכירי לעשות הכל ישר. פשוט לוקח זמן להתרגל. תודה. המטרה הבאה, לעשות מסאז' לניקיטה כל יום. יפה. לא, סתם אמרתי. אני רואה שזה רשום. זה לא רשום. זה רשום. זה לא. זה בכותרת. היית מת. המטרה הבאה זה לעשות כל יום 10 דקות מדיטציה. מדיטציה זה טוב לנשמה. לא עשיתי הרבה פעמים מדיטציה, אבל כשכן עשיתי, זה הרגיע אותי ברמות וניקה לי את הראש. תודה לאלרום שהמליץ לי על זה. רשמתי לעשות כל יום, לא משנה בוקר, צהריים, ערב, העיקר לעשות 10 דקות, לא יותר מזה. המטרה הבאה היא המטרה הכי ענקית מכל הרשימה כאן, והמטרה גם שהכי מלחיצה אותי, זה לקנות דירה. האמת שזה משהו שאני מלא זמן רוצה לעשות. עוד כשגרתי בבית של ההורים, אני שקלתי אם לקנות דירה. מבחינת זמן הרגשתי שזה לא זמן נכון בחיים שלי. עכשיו אני מרגישה שזה כן הזמן, וברוך השם טפו טפו טפו, אני יכולה מבחינה כלכלית. אני רוצה בית משלי. אני עוד לא יודעת אם בא לי בית קרקע או דירה בתוך בניין. אני כן יודעת שבא לי מקום שהוא שלי, או שזה יהיה עם משכנתה או שלא. זה ממש תלוי איפה אני אקנה ומה אני אקנה ועוד מלא שאלות. מן הסתם אם אני אקנה דירה אז גם ניקיטה יגור איתי. וואי, אימאלה, אני... זה מפחיד אותי אבל זה מרגש אותי, וכאילו אני כל כך הרבה זמן רציתי לעשות את זה, ואני אשכרה מרגישה ש-2022 זאת השנה שבא לי לקנות. זאת כנראה ההוצאה, לא כנראה, בדוק, ההוצאה הכלכלית הכי גדולה שאי פעם תהיה לי, אבל אני מרגישה שזה נכון לי. אני באמת מאמינה שעבודה קשה משתלמת, וכל השנים האלה שחסכתי ובאמת עבדתי קשה, לא נעזרתי בהורים שלי מבחינה כלכלית. מגיל 18 אני מממנת את עצמי, אני פשוט גאה בעצמי. אני רוצה כבר להתחיל לחפש דירות. חשבתי על להשקיע בדירה, ואז כאילו שמישהו יגור שם. פחות הקטע שלי, אני פשוט רוצה לקנות משהו וישר לעבור לגור בו. האמת שזה דברים שכבר יצא לי לדבר עם מלא אנשים, ופשוט לא יצא לי לדבר על זה אף פעם בערוץ, כי גם לא ידעתי איך תגיבו אם אני אגיד דבר כזה, ואלף, גם לא ידעתי אם זה יעניין בכלל מישהו. גם אני חלילה לא רוצה שתחשבו שאני מנסה להתנסה או להשוויץ. זה משהו
שתמיד רציתי לעשות, פשוט עכשיו אני בת 27, אני מרגישה הרבה יותר שלמה בלעשות את הצעד הזה מאשר בגיל 23. נחיה ונראה מה יהיה. יכול להיות שאני לא אקנה ב-2022, כי זאת באמת מטרה מטורפת. אם אתם תרצו שאני אדבר על זה יותר, תכתבו לי בתגובות, ותודה רבה לכל מי שצופה, כי בלעדיכם אני לא הייתי מגיעה לאן שאני הגעתי. מטרה אחרונה, ה-24 שלנו, זה לעבור לגור במרכז. אני עכשיו גרה בצפון, אני מתה על הצפון, אני חייבת להודות, אבל רוב החברים שלי והמשפחה שלי נמצאים במרכז, וזה באמת ממש רחוק מהם, ואני בקושי רואה אותם. אני כל החיים שלי גרתי במרכז, אני נורא מתגעגעת לאזור. אם אני אקנה דירה, אני אחפש במרכז, למרות שמבחינת מחירים אולי זה פחות יתאים. לא יודעת, נחיה ונראה, יכול להיות שבסוף אני אגור בדרום. אין לדעת. אלו כל המטרות שלי, אני מתרגשת. בא לי להגשים הכל, בא לי לטרוף את העולם, סתם לא. ניקיטה עכשיו הכין בורקסים, ארוחת ערב, כי עכשיו כבר 9:09. פינת הוולוגמס. אז הסרטון שהופיע בפתיח הקודם של וולוגמס זה שנה לערוץ. טאג שיתוף פעולה, אני יוטיוברית. אז שנתיים הערוץ שלך קיים? לא, זה הערוץ הראשי. וואי, לא, לא הבנתי את הקונצפט. נכון, נכון. אגב, ב-27 לדצמבר, אומייגד, מחר, ביום שהם רואים את זה, ערוץ וולוגים חוגג 3 שנים. לא, מזל טוב. כן, אשכרה, מטורף, וואו. וואי, זה מטורף כאילו שחגגתי שנה בערוץ הראשי. לפני מלא זמן. כן, אני לא ידעתי שאחרי זה אני אמשיך לעוד איזה 8 שנים, כאילו. השנה זה היה מטורף. נכון, אז שנה זה היה כאילו פזם עולם. האמת שהוא היחיד שראיתי שצדק, אליאב דוד בן חיים. ASMR. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!